שלום לכולם, רציתי להראות לכם היום סדנה בהכנת ספסל אחסון. איך עשינו את זה? דבר ראשון, שייפנו את כל החלקים, אחרי זה קדחנו חורים בקצוות כדי שהעץ לא יתפוצץ. שלב הבא, חיברנו את המסגרת לדיקט של הבסיס. בעצם בנינו את המלבן סביב הדיקט, הקומה הראשונה. אחרי זה חיברנו את העמודים שיושבים בתוך הקופסה, שאליהם מתחבר הקומה השנייה, כמו שאתם רואים פה. עכשיו פה זו דוגמה יפה לעבודה עם מברגה שרציתי להסביר. כדי שהבורג ייכנס כמו שצריך, חייב שהמברגה תהיה 90 מעלות לבורג. אם לא, היא עושה רעש צורמני וטוחנת את הביט ואת הבורג. אז פה זו הדוגמה יפה של עבודה של הכנסת בורג. פה זה צביעה והטבעה של בית המקדש, ונזכה לעלות במהרה בימינו, והתוצאה לפניכם. תתחדשו, כל טוב לכולם.